שלום לכולם. בימים קשים אלה אנו חייבים להרים את הקול השפוי. כשאזור שלם הפך לבן ערובה לשרת את האינטרסים של הרודן, כשמדברים על חופש הפולחן ותוקפים את המתפללים בלמסג'ד אל-אקסא, חוסמים את דרכם של עשרות אלפי המתפללים שהיו בדרכם בלילות הרמדאן כדי ללכת לתת את חובתם הדתית בלמסג'ד אל-אקסא, שהאזרחים הערבים מתחילים להרגיש מאוימים ואינם יכולים להגיע לעבודתם, כשהמדינה הפכה לכאוס אחד גדול, והכל מסיבה אחת ברורה, שראש הממשלה בנימין נתניהו העיקר אצלו לשמר את הכיסא. אנו רואים כמה מערכות כבר האזור עובר רק משיקולים פוליטיים. אנחנו אמרנו את זה ונמשיך להגיד את זה. הפתרון היחיד לאזור ולמדינה ולביטחון כל האזור הינו פתרון פוליטי מדיני. שתי מדינות לשני עמים. אנחנו מבקשים מכולם להרים את הקול ולהגיד בקול רם וזקוף, ערבים ויהודים מתנגדים להיות אויבים. אנו רואים ימים איומים שאפילו אנשי תקשורת שהתחילו להרים את כולם השפוי, הם נזקקים להבטחה אישית. לאן הגענו ולאן רוצה הממשלה להוביל אותנו? אנחנו אומרים די, די לשיסוע בתוך העם. הצלחתם לשסע את הציבור היהודי, אשכנזי, ספרדי, אתיופי, רוסי. הצלחתם לשסע את הציבור הישראלי, ערבי ויהודי. ולא ניתן לכם עוד לעשות זאת. כי אנחנו רואים את הדיכוי ואת האפליה לאן הביאה אותנו. עשרות אלפי ערבים יצאו בהפגנות לצורך העברת מסר אחד ברור, שנמאס לנו מהאפליה והגזענות של ממשלות הימין לדורותיהם. אנחנו בחרנו להגיד כן ובקור רם, די למלחמות, די לאפליה ודי לשיסוע בתוך העם. כפה לחרוב, כפה לתפריקה ונעם לתעיוש.